על השכל ועל התובנה שאפשר להבין מהסיטואציה של הורים שרוצחים את הילדים שלהם. אז כפי שכבר הסברנו, בכל דבר בעולם יש שכל מסוים. בכל דבר, בכל תהליך בעולם אפשר ללמוד ממנו משהו. השאלה הנשאלת זה מה בעצם הפן החיובי שקיים בתוך הורים שרוצחים את הילדים שלהם. או בכלל בהתעללות בחפים ופשע וכל אלה, אבל בעיקר בנושא של יחסי הורים וילדים. אז קודם כל צריך להזכיר לכל אלה שנחרדים, אמא שהורגת את הילדים שלה או אבא שהורג את הילדים שלו, קודם כל צריך להזכיר שמצד האמת, אם זה נראה כל כך חמור שהורה הורג את הילדים שלו, אז צריך לזכור שרוב או כל ההורים בעצם הורגים את הנפש של הילדים שלהם. כי אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שכאשר הילד נולד מאושר, ואין לו את כל השיגונות, הפחדים והחששות שיש למבוגרים. אבל ההורים הם הרי הורים מאוד טובים במרכאות, ומרוב שהם טובים, הם בעצם רוצים שילד שלהם יהיה מאושר. ואז מה לעשות שבמבחן התוצאה, כולם מגדלים דורות של ילדים לא מאושרים. עכשיו, זה נכון שהאימא יכולה להתגאות, איזה בן טוב יש לי, ואיך הוא מוצלח, וכו' וכו', אבל זה בסך הכל השקר של האומללות, כי מצד האמת כולם אומללים, גם האימא אומללה וגם הילדים אומללים. והיא משקרת שקרים מה שהיא רוצה, אבל בשורה התחתונה, הילד מחיה תמימה שנהנית בחיים, ושפשוט זורמת עם החיים, הילד הפך להיות אדם אומלל, כפי שרואים בחוש. ככה שצריך לזכור שכמה שזה מחריד, הורים שרוצחים את הילדים שלהם, צריך לזכור שיותר מזה מחריד הורים שמחנכים את הילדים שלהם בצורה לא נכונה. כי ההורה שרצח את הילד שלו, רצח אותו בסדר, אבל ההורה שמאמלל את הילד שלו זה הרבה יותר גרוע. אז יום יום אתה מכניס לתוכו ארס ורעל, והדבר הזה מכניס את הבן אדם לייאוש, עכשיו בסופו של דבר הוא בא אליי או למישהו עם החשיבה שלי שתצליח להוציא אותו מהבלגן שבו הוא נמצא, ככה שצריך לזכור את הנקודה הזאת. ועכשיו נדבר על שכל נוסף שנמצא בהורים שמתעללים או שהורגים את הילדים שלהם. אז רבי נחמן בחלק ב' בליקוטי מורן לפני תורה א', בפסקה שיש שם אמר, אחד היה אברהם, שאברהם עבד את אלוהים על ידי שהיה אחד. ורבי נחמן אומר שכאשר האדם רוצה להתקדם ברמה הרוחנית, הוא צריך לא להסתכל על המניעות שיש לו מהילדים שלו, מאשתו, מהמשפחה שלו וכו' וכו'. מה זאת אומרת? הסיבה שאנשים מביאים ילדים לעולם זה אך ורק בגלל שיקולי אגו. אך ורק בגלל שיקולי אגו. גם הדתיים שכביכול מביאים ילדים בשביל האלוהים שלהם, פרו, כן, זה גם כן שקר, הם מביאים ילדים בשביל הגן עדן שלהם. בסופו של דבר זה בשביל האגו. בכל מקרה, הרעיון של התפתחות המין האנושי, הישרדות וכו' וכו', זה הכל בסופו של דבר שיקולי אגו. הבן אדם יש לו שיקולי אגו, הבן אדם הוא אגואיסט. ומה שהאדם בעצם מנסה לעשות זה להרחיב את האני שלו. אוקיי? כאילו יש לבן אדם אני קטן, שמצד האמת האני האמיתי של האדם זה בכלל כל המציאות, אבל כאשר האדם לא חווה שכל המציאות זהו, אז הוא בעצם רוצה להרחיב את האני שלו. וכאשר הוא רוצה להרחיב את האני שלו, אז הוא מביא ילדים. ככה שבסופו של דבר, כל סיפור הילדים זה בעצם ביזנס של אגו, שהאדם רוצה שיהיה לו אגו יותר גדול, יש לו יותר ילדים וכו' וכו'. בפרט פעם שהילדים בכלל היו חלק מרכוש וכל שאר הסיפור. וכאשר פוגעים בילדים של האדם, בעצם האדם חווה שפוגעים בו, כי כאשר האדם אומר אני, הוא גם מתכוון לילדים שלו. כאשר האדם מדבר על הילדים שלו, בעצם מדבר על עצמו. זאת אומרת, חוויית האני של האדם היא באה לידי ביטוי גם כלפי הילדים. זאת אומרת, האדם חווה אני גם כלפי הילדים שלו. האני של האדם נהיה יותר גדול. ומה שרבי נחמן מסביר זה שכאשר האדם רוצה להתקדם ברמה הרוחנית, הוא צריך לדעת שיהיה לו מניעות מהאני שלו, מהאגו שלו. וחלק מהמניעות של האדם זה גם הנושא של הילדים. גם הילדים משגעים את ההורה, בפרט נגיד הנושא של פרנסה. מה יהיה עם הילדים, מה עם הילדים שלי אוהבו אותי ומי ידאג להם וכל שאר השיגונות האלה. אבל רבי נחמן מסופר בחיי מוהר"ן, שכאשר הוא רצה להגיע לארץ ישראל, שזה בעצם הרעיון שהוא רצה להגיע לשכל של האחדות,
אז אשתו אמרה לו, רגע, איך אתה עוזב אותנו? מי יפרנס אותנו? אז רבי נחמן אמר, תקשיבי, את, זה אומר, יותר נכון, הבת שלו שאלה אותו. אז רבי נחמן אמר לה ככה, תקשיבי, את תלכי תגור אצל חתנך. אמא שלך תלך לעבוד בבית המחוי, אחותך הקטנה שתלך לבקש ממישהו צדקה שיפרנס אותה, אבל אני בכל מקרה נוסע לארץ ישראל, ומצויית שם בספר שלא היה לו עליהם שום רחמנות כלל. רבי נחמן, שזה בעצם מבטא את הנושא של הניתוק הרגשי, שהאדם חייב כל כולו להיכנס לתוך השכל של האחדות ולהיות בפוזיציה של ניתוק רגשי מוחלט מכל מה שקם סביבו. עד כדי כך שבקצה האחרון האדם צריך להגיע לניתוק רגשי אפילו מחוויית המקום והזמן. אפילו מחוויית האני העצמי, כל שכן מחוויית האני של הילדים, שזה נקרא האני המורחב. רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן בחלק א' מבאר על הממרה שאומרת שחורות כעורב, שאין דברי תורה מתקיימים אלא במי שמשחיר את פניו על בניו כעורב. ומה רבי נחמן מסביר? רבי נחמן אומר שהשכל הגדול של המציאות להבין מה הייתה הסיבה הראשונה, למה באמת העולם שלנו קיים, מה תכלית החיים, כן, השכל הזה הוא מאוד עמוק, לכן זה נקרא שחורות, שחור, שזה כאילו דבר מאוד עמוק. רבי נחמן אומר, על שם עומק המושג, לכן זה נקרא שחור, כאילו זה כל כך עמוק, כל כך כאילו זה כמו תהום כזה שאתה נכנס לתוכו. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה לזכות להבין את השכל הראשון של למה העולם קיים, מה תכלית החיים, מה משמעות החיים, מה משמעותך, מה וכו' וכו', רבי נחמן אומר, אין הדברי תורה האלה מתקיימים אלא במי שמשחיר את פניו על בניו כעורב. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, העורב נחשב לחיה אכזרית, והאכזריות של העורב היא באה לידי ביטוי בכך שהעורב כביכול מתעלם מהילדים שלו. ורבי נחמן אומר שמי שרוצה שדברי תורה יתקיימו בו, מי שרוצה להבין את השכל האמיתי של האחדות, מה האמת, איך נוצר היש, מה המשמעות של היש וכו' וכו', הוא צריך להגיע לפרספקטיבה של משחיר את פניו על בניו כעורב. מה זאת אומרת? שהוא יגיע למצב שבו הוא מבטל את האגו שלו גם כלפי הילדים שלו. ומה זאת אומרת מבטל את האגו שלו כלפי הילדים שלו? כי מצד האמת בחוויית האחדות האמיתית, אנשים אולי שוכחים את זה, אבל מצד האחדות האמיתית אין הבדל בין הילדים שלך לבין הילדים של השכנים, לבין הילדים שנמצאים בצד השני שבעולם, לבין הילדים של החתולים, לבין הג'וקים שנמצאים בשכונה, ולבין החייזרים שנמצאים בחלל. כן, אין הבדל מצד האמת. ולא רק שאין הבדל בין הילדים שלך לבין כל הדברים האלה, אלא שגם אין הבדל בינך לבין כל הדברים האלה, זה מצד האמת. עכשיו, אנשים תמיד מתלוננים, אומרים, אנחנו מבינים בשכל שלנו שזה נכון, אבל אנחנו לא מצליחים לחוות את זה. וההורים, אנחנו מבינים שהכל אחד, שהכל אחד, אבל לא מצליח לחוות את זה. והסיבה שאדם לא חווה את זה, כי הוא לא מספיק איש אמת. ולהיות איש אמת פירושו ללכת על האמת עד הסוף. אין אפשרות לזגזוגים. אתה לא יכול להגיד, אני רוצה מאוד את האמת, אבל אני לא ממש רוצה את האמת. אין דבר כזה, האמת זה עד הסוף. ומה שזה אומר ברמה הפרקטית, שהאדם צריך להתבונן אל תוכו. ולהתבונן אל תוכו פירושו לזכור מה תכלית החיים ולהבין שבראש סדר העדיפויות מי שנמצא זה הוא ולא הילדים שלו. וכשאני אומר לא הילדים שלו, אז הכוונה לא שום לבוש חיצוני שלו, כי גם הגוף של האדם הוא גם כן סוג של הילדים שלו. גם העסקים של האדם זה גם כן סוג של הלבוש החיצוני. רבי נחמן מדבר נגיד על הנושא של השיגעות, אנשים עובדים, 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 ובסוף משאירים ירושה לבנים שלהם. רבי נחמן אומר, כאשר בן אדם משאיר ירושה לבנים שלו, זה כמו בן אדם שהתלכלך בצועה, והוא לוקח צועה אחרת ומנקה את עצמו מהצועה הראשונה שהוא התלכלך בה. זה מה שרבי נחמן אומר, זה נקרא, למה? כי רבי נחמן אומר, הבנים שלך זה צועה, למה? כי זה דבר מיותר. מה? אז יש עכשיו עוד גוף בעולם, מה זה נותן? והכסף שלך גם הוא מיותר. אז מה שעשית, לקחת דבר מיותר אחד כדי לטפל בדבר מיותר אחר. כי הבנים האמיתיים של האדם, זה מה שהוא עושה. רבי נחמן מבאר, הבנים האמיתיים של האדם זה הביטוי שלו בעולם, הביטוי של הפוטנציאל שלו, עד כמה האדם מבטא את הפוטנציאל הנפשי שלו. זה נקרא הילדים של האדם. עכשיו, זה לא אומר, אני לא אומר אם צריך או לא צריך להביא ילדים ברמה הפיזית, כן?
זה לא מעניין בכלל. מי שרוצה להביא ילדים שווים, מי שלא רוצה להביא, זה לא מעניין. כדור הארץ ימשיך להיות קיים. אם תביא ילדים, אם לא תביא ילדים, וגם אם כדור הארץ לא יהיה קיים, לא יקרה שום דבר. היקום ימשיך להיות קיים. וגם היקום לא ימשיך להיות קיים, המציאות תמשיך להיות קיימת, כי הייתה קיימת גם לפני שהיקום היה קיים. כי לפני המפץ הגדול גם הייתה מציאות, אז גם לא יהיה יקום. עדיין יהיה משהו. יכול להיות שבני אדם לא יבינו אותו, אבל עדיין משהו זה יהיה קיים. בכל מקרה, מה שאני מדבר, אני בעצם מדבר על החוויה. ומי שרוצה להגיע לחוויה של האחדות, צריך להיות איש אמת. ומה שבעצם קורה כאשר אמא רוצחת את הילדים שלה, או כל וריאציה אחרת, זה בעצם שיש שם התגלות השנאה כלפי האהבה. מה זאת אומרת? שבלפי היגיון, האמא הייתה צריכה לאהוב את הילדים שלה יותר מכל דבר אחר. אבל מה שבעצם רואים זה בעצם את ההפרדה הרגשית שיש בין האימא לבין הילדים שלה. עכשיו, זה לא אומר שהאדם צריך לרצוח את הילדים שלו, כן, לא לזה התכוונתי. האדם צריך לרחם על עצמו ועל הילדים שלו ועל כל אחד אחר. אבל זה כן אומר שהאדם צריך להכיל בתוכו גם את רמת הניתוק הרגשי של אותה אימא שרצחה את הילדים שלה. זאת אומרת, אם אותה אימא שרצחה את הילדים שלה, זה נקרא ניתוק רגשי מוחלט, היא לגמרי אצלי התנתקה, היא כאילו הפכה את הרגש, את מה שנדמה לאנשים כמחויב, היא בעצם נתרלה את זה. כי בעיני האדם, זה שהוא אוהב את הילדים שלו, זה מחויב. ופתאום התברר שזה לא מחויב, זה לא מחויב, הנה יש הורים שרוצחים את הילדים שלהם, והדברים האלה קורים מדי יום. והרעיון הוא שבפרספקטיבה עכשיו, אם נגיד היו הורים, האם הרצחה, פורץ שרצה לרצוח את הילדים שלה, זה כולם היו מבינים, אבל שרצה לרצוח את הילדים שלה, שרצחה את הילדים שלה, זה לא מבינים. אבל למה, מה ההבדל? הרי הכל אחד, הרי כל הרצונות זה אחד. מה שזה בעצם בא לומר בשורה התחתונה, שיש לנו את הרובד של האחדות והנפרדות, ובאחדות הכל אחד, ובנפרדות יש טוב ורע, ובנפרדות זה הילדים שלך וזה לא הילדים שלך וכו' וכו'. אבל אף פעם לכן צריך לזכור שמצד הפרספקטיבה של האחדות, אין שום הבדל בין אהבה לשנאה, בין הילדים שלך לבין לא הילדים שלך, בין חיים למוות, אין שום הבדל בשום דבר לשום דבר. ויש בעצם את שתי הפרספקטיבות האלה, והאדם צריך לקחת את הטוב שיש בכל דבר, וגם להתחבר לפרספקטיבה של הניתוק הרגשי עם הילדים. כי בסופו של דבר האדם צריך להגיע לניתוק רגשי לא רק מהילדים, אלא אפילו מהאני של עצמו, אפילו מחוויית המקום והזמן, אפילו מחוויית העצמי של עצמו, שהוא לא יהיה לו שום הזדהות עם שום דבר בעולם. הניתוק הרגשי הזה הוא בעצם חיבור רגשי אמיתי, כי כאשר אתה אוהב את הילד שלך, אתה בעצם אוהב צורה חיצונית של המציאות. כאשר אתה כביכול לא אוהב את הילד שלך, אז כאשר אתה מגיע לקצה האחרון ואתה מתנתק מהכל, אתה בעצם אוהב את הצורה האמיתית של המציאות, את המהות של המציאות. בוא נגיד את זה אחרת, כאשר אתה אוהב את הפנימיות של הילד שלך, את הפנימיות האמיתית שלו, ממילא אתה אוהב את הכל באותה מידה, כי בפנימיות הכל אחד. ובשורה התחתונה, בכל דבר ודבר בעולם יש שכל, ובכל פרספקטיבה ופרספקטיבה אפשר ללמוד ממנה משהו. ושיהיה לכולם המשך יום של אהבה אמיתית כלפי כל המציאות כישות אחת. תודה.